להחליף אותו. כן, אוקיי, בסדר. עם זה אתה לא תסתדר ולא אתה אוריגינל שלו. אנטולי לוקח ג'ק אוריגינל. חיפושית. אתה לוקח את זה ככה. יופי. אין לך מברג, אין לך כלום. פתחת, נכון? כן. רואים, אנטולי סוגר בשביל שלא נצטרך עם הרגל. בדיוק. סליחה. אבל אני אגיד לכם אחר כך מה כדאי שיהיה זה. זה ש... נו, נפתח. זה, כן, זה. הוא מחרים אותו עם הבוקסה שלו, שלהם. זה בא יחד, זה עם בוקסה. הבוקסה ההיא, לזרוק אותה מיד. וללכת לאלה שמחרים כלים מקצועיים ולקנות בוקסה 19 כזאת. טוב. בוקסה 19, נראה רגע. היא גם 19? פשוט... אז מה הבעיה? היא גם 19, אבל זה... שאני אעשה ככה היא... זאת הבוקסה? כן. שאני אעשה ככה היא תחרט כאילו? טוב. אם סגור חזק, זה נפתח. אוקיי. הבורג פלדה חזקה, וזה... אתה יודע. אוקיי. איך משתמשים בג'ק? כן. ג'ק מקורי. מוריד את הג'ק למטה, כי האוטו עכשיו ירד, נכון? כן. מוריד את זה. למטה כמה שצריך. ואיך זה? הנה, זה ככה, זה המכניס שלו. את זה יש בכל אוטו? כן. זה אתה מכניס לבפנים. איפה זה בפנים אנטולי? לא יודעת איפה להכניס. זה החור שלו? אוקיי. זה המתקן זה מתקן של הג'ק. נו מה, לא יודעת? מכניס אותו לשם. גם אתה לא יודעת. אני ידעתי לשים אותו פה. מה זה? ידעתי. כן, צריך את ה... צריך. דבר ראשון, לא משנה מה אתה עושה, אין לך משהו לשים לתחת גל. תמשוך אמברקס חזק. נכון, נכון. חזק. לשים אבנים, משהו לא? אם יש אין אז לך, זה... אתה בכביש. אבל צריך, אם יש אז לשים. כן, לשים. אתה עובד בצד הזה, בצד השני. בשתי הגלגלים? לא, גלגל אחד. גלגל אחד. גלגל אחד. אם אתה רואה שיש ירידה, או קדימה, או... למה? כי הוא יכול כאילו להתקדם טיפה והג'ק יחליק? אבל אם אין אבנים, לשים ג'ק חזק? אנטולי? אמברקס. תמשוך אמברקס. גם בלי קשר, אתה שם אמברקס. כן. זה מרים לך את השתי גלגלים, גם קדמי, גם אחרי. תמשיך, עד הסוף. אתה צריך להרים עד הסוף. איזה מצב הגענו? עד הסוף. גלגל באוויר. הגלגל באוויר. לפתוח את הברגים. 5 דקות אצלך, אז אל תעשה ככה, תעשה... שים... לא, זה וזה, זה 19, נכון? איזה בוקסה 19 צריך? לא. ככה? אוקיי. גם השני. עושה לו ככה, מהר נפתח. 5 דקות שלא דרסו אותי. כן, בדיוק, אתה בכביש. זה, במקרה הזה אתה מצד של השוליים, במקרה השני צריך להיות מאוד זהיר. איפה הגלגל שלך? זהו, עשית. הגלגל בחוץ. כן, גלגל בחוץ. תמיד אם אתה מתחיל, הדבר ראשון תוציא את הספייל. כן, קודם את זה ואז אני שם פה. לא, תשים אותו ככה. זה אתה עשית, וזה אתה מיד מעביר אותו לזה. חשוב להגיד גם ספוט זוהר. זה חוק. כן. בסדר, זה גם בטיחות. כן. התחלתי לשים לב בזמן האחרון שיותר מהם מזרות שנים. במצב כזה, חיזקת ככה, כן. לא חיזקנו עד הסוף, נכון? עוד לא מחוזק, כן. עוד לא מחוזק. הוא לא ייתן לך. ואז מורידים את הג'ק. זה המצב של הגלגל. פה אתה מחזק אותה... עכשיו מחזקים... 19.
תמיד קח מפתח נכון, כי אם אתה מכניס במקום 19, 21, זה לא חזק. לא, אתה הורס את הבורג, כן. זהו, זה מה שעשית עכשיו, עם הצלב הזה, זה מספיק, כן. זה מספיק. איזה דוגמן. יופי, החלפנו. עכשיו תרים, בוא נרים אותו עוד פעם. אני אראה להם עוד, למי שיש מפתח כזה, עוד שיטה איך לפתוח מהר עם מה לפתוח? עם זה? עם המפתח כזה. בוא אסי. בכבוד. עכשיו אסי. זה טוב, אני לא יודעת. לא, להכניס עד הסוף. אני לא יודעת איפה לפתוח את הג'ק. אתה הרמת את זה, אופס, שכחתי לפתוח את הברגים. אם יש לך מפתח כזה, פותחים בזה. יפה. כן, עם ה... סגרתי חזק. לא, אבל זה... אתה פותח את זה. אם זה לא ממש בפטיש אוויר וסגרת ביד, אתה פותח את זה. אז איפה היית עם החיפוש? פתחנו את כל הברגים. אתה רואה, כאילו אתה ניצלת את המשקל של הגלגל. ניצל אותו לכיוון אחד, המשקל של הגלגל. בחפת אתה מכה אחד ואתה פותח. זה רק אם שכחתי את זה, לפני שהעליתי. כן. עדיף בעיקרון לפני שאני מעלה אותו. כן, כן. אבל לפעמים אתה יודע, אתה במקום לא יודע מה, ואתה קצת מבולבל, מהר ואתה ממהר, אתה שם ג'ק, מרים אותו, גלגל באוויר. במקום עוד פעם להוריד אותו, תנסה. ועכשיו מה הסדר לסגירה? לא חשוב. אלכסון. כל שני. העיקר איזה שתי ברגים? העיקר... אחד מול השני. אחד מול השני. לסגור אותם, לרכז, כי זה מרכז. אוקיי. אני מוריד, אנטולי. עכשיו, אתה רואה כשזה מרוכז, הבורג בקלות יוצא מזה. אוקיי. אז לעשות את השתיים. אתה רואה? אוקיי. ואלה, אחר כך אתה פותח, שם את, אם יש לך צלב, שם את הצלב, שנייה הוא יוצא החוצה. הבנתי. אז אתה סוגר את זה באלכסון כזה. כן. בלי לי... אתה רואה, הנה. לא צריך לשבת עליו, לא צריך רגל. יד. זהו, עכשיו אני יכול לנסוע מסביב העולם, וזה לא ייפול. עכשיו שמים את הטסה. טסה. הנה, הגיע למצב. שלי לא מחוברת ככה. שלך זה כן. שלי יש לה ניטים כאלה. הגעת למצב סגירה. איזה יופי. הרכב מושלם. אתה זה. התחלת לחפש. גם אתה הערכת את זה. מריחים, נכון, מריחים. אז אם אתה מרגיש שיש ריח של דלק, דבר ראשון, נזילה יכולה להיות רק משם. אין מקום אחר. אוקיי? אז אתה מיד מסתכל לשם. תסתכל, אתה רואה, אתה לוחץ, אתה רואה כמה דלק יוצא שם? רואים, הרבה נהיה. כן. תלחץ עוד פעם? אוקיי. זה במצב שאנחנו מניעים, והוא מניע רק עם פול גז. נכון? צ'וק, לא. צ'וק. הוא ידלק לך. אם יש לו צ'וק, אתה עשית כמה פעמים ככה, כאילו השפרסת דלק, וצ'וק עובד אוטומט, או שאתה רואה שהוא נתפס, לא עובד אוטומט, אתה שם אותו ביד ככה. הצ'וק צריך להיות ככה. כן, כשהאוטו כאן, ככה. כן. הוא צריך להיות ככה. אתה נותן סטארטר, הוא ידלק. אם הוא לא ככה, מה הבעיה אצלו? אז צירים נתפסים. לשמן? כן, צריך לשים פה לפחות ספרי חלודה, כן, שמן ספרי, כן. אתה שם ואתה תעשה לו ככה, ופה זה בעיה אחרת בכלל, אין לו הקפיץ כנראה לא מורכב טוב, לא יודע מה. אני עוד לא פתחתי בכוונה בשביל שיהיה לנו... פה, אצלו, כי אתה רואה שזה בכלל לא מגיע. כן, כן. אוקיי, בסדר. זהו, אבל ידני זה נפתח וזהו, אתה הדלקת, האוטו נדלק, אוקיי, בסדר, עובד, אתה נותן גז, האוטו נחבא, כן. אז הסתכלת לשם ישר,
דבר ראשון, וגילית שיש נזילה. גילית שיש נזילה שם, זהו, אז עכשיו במקרה כזה מפרקים. רק להוציא את הקרבורטור החוצה. ואני יכול להחליף, מה אני עושה עם הדיאפרגמה? דיאפרגמה, צריך להחליף אותה, צריך. כן, נכון? דיאפרגמה אתה, בדרך כלל איפה זה קורה? זה קורה במקום, זה לא יקרה לך באמצע כביש. אפילו שאם זה יקרה באמצע כביש, אתה לא ממש תרגיש זה בנסיעה. נגיד אתה נסעת במהירות של 60-70 בכביש, אני לא יודע, ירושלים תל אביב. נוסע, אתה ממשיך לנסוע. עד עצירה. ברגע שתעצור ברמזור באיזשהו מקום... למה רק בעצירה? כי למדנו משהו, נכון? זה טורים סרק במחשבה תירוצה, רק לתת תירוצה. ברגע שאתה נוסע קבוע... אין בה שימוש, נכון? אין בה יש שימוש. מנגנונים יש, כן, יש מנגנון ההוא הזה. מפה נכנס אוויר דרך דיז הראשי של אוויר. פה הוואקום מושך דלק דרך האמבטיה הזאת, האמבטיה המרכזי. אוקיי. ונכנס לשם דלק עם אוויר מעורבב, וזה נותן לו את הכמות. זהו, הוא נוסע. אתה נוסע בגז כזה, בגז כזה שבמהירות של 80, קבוע, וזה בסדר. אתה נוסע כל הזמן. עצרת פה, אוטו עובד על טורים סרק, עובד גם יפה, לא קורה לו כלום. נדלק ירוק, אתה נותן גז, אתה פתח את האוויר, אין דלק במצב הזה. כי זה, מה שוואקום יש פה, לא מספיק לקחת דלק מפה. הבנתי. אז זה צריך לתת לו באותו רגע שאתה נותן גז. הוא לא נתן לו, האוטו נחבא. זהו. אז גם אם אני אעצור, אם אני עוצר ולא מקבל... נגיד, דיאפרגמה גם כן יכולה להיות כמו... בנסיעה, אי אפשר לדעת מתי זה קורה. נכון? בנסיעה, נסעת, קרה דיאפרגמה, יש לה סדק. ואתה נותן גז, אין. מתחיל גם נזילה. אתה תרגיש, ברגע שהמנוע חם, אתה מיד תרגיש את הריח של הדלק. מיד. אוקיי. שזה נוזל, כי זה נוזל. כן, כי זה נוזל, והמנוע חם זה מתעדה, מפזר את העדים של הדלק, אתה תרגיש את הריח של דלק מיד. אז אם גילית על זה שיש בעיה, אז תחפש או איזה מוסך, או תתקשר לישי, או תתקשר ללינקר. אבל חייב להביא את החלק. כן, כן, ללינקר. יש לך דיאפרגמה, כן, או שדיאפרגמה לבד או שסט, לא משנה. אז אנחנו אומרים פה הדיאפרגמה לא בסדר, שהדיאפרגמה נמצאת פה, וזאת הדיאפרגמה. רגע. כן, רואה אותה. הנה, אני רואה אותה. איפה היא? לא, היא צריכה לשבת פה. זה לא הדיאפרגמה. נכון, הדיאפרגמה, אבל היא צריכה לשבת פה, ואז זה צריך להיות סגור. עכשיו אנטולי מביא את הדיאפרגמה הנורמלית. נגיד זה. רגע, זאת, זאת הדיאפרגמה שהיא צריכה לשבת פה. כן. אוקיי. זה עובד ככה. לוחץ, וזה מכניס את הדלק דרך האמבטיה. אז צריך להחליף את זה. כן. מה זה של קובי? כן. אוקיי. טוב. בסדר. במקרה שראינו עכשיו זה הדיאפרגמה הזאת. במקרה. דבר... תשאיר לי את הפרטים ואני אמצא לו קונה. כן, תגיד לי. אני אגיד לך. דבר שני. אתה... מה? אתה שמעת אותו תגובות כמו שהיה עכשיו במנוע, אבל מה, זה גם כן יכול להיות לקרוא בנסיעה. נסעת, אין לך שום בעיה, עצרת ברמזור, עד עכשיו. שאלה. רק בתחילת נסיעה יש את התקלה הזאת. אם אתה נוסע, נגיד, במהירות של 70, אפילו אם תוסיף גז... מה נותן את הוואקום? נכון, אבל... זה צילינדר, ובפנים זה בוכנה. אוקיי. אוקיי? אוקיי. זה... הבוכנות נותנו. זה, כן, זה... הבוכנה נפתחת נפתחת, שואבת. הולכת לשם, עושה דחיסה. זה בדיוק אותו דבר, הפרינציפ של המנוע. אוקיי. אתה מרגיש? זה עבד, נכון? ברגע שהבוכנה הולכת, נפתח השסתום, השסתום פותח את הכניסה. הסייפת, כן. הסייפת, אתה רואה, זה עם שסתום, יש פתח לתוך הצילינדר. איפה השסתום? השסתומים אין, השסתום בתוך הראש. זה השסתום. זה השסתומים.
זה השסתמים, זה תא שריפה, זה בפנים, זה בתוך המנוע, בתוך הצילינדר מחובר לפה, אוקיי. זה תא שריפה, זה שסתום יניקה, זה שסתום פליטה. אוקיי? אז ברגע שהצילינדר הולך לשם, זה נפתח. זה נפתח וזה הכניסה שלו. זה כניסה. זה כניסה, זה סייפת ופה זה קרבורטור. אז יש לך פתח מצילינדר עד לקרבורטור. הבוכנה הולכת לשם, מכניסה לשם זה. אוקיי. נגיד אותו תגובות, אתה הגעת לרמזור, מתחיל לנסוע, נותן גל, נחבא אותו. אוקיי. נחבא אותו. מה אתה יוצא עוד פעם לפה, אתה עושה פעמיים ככה, אתה רואה הכל יבש, אין כלום. אוקיי. אין כלום, אין שום דבר. זה ברז אמבטיה. מה מטפלים בברז עם אמבטיה? ספרי קרבורטור. תתחיל. עכשיו. רגע, שנייה. יש לנו את כל הכלים, שאיזה כלים אלה? רגע, איזה כלים? מרגים וטיב. רגע, שיהיה. זה 8, לא? מברק גדול, מברק קטן ו-T10. עכשיו הדוקטור אסי עושה לנו טיפול. פירוק של אסי. של האוויר. שים את המסנן. זהו, בחוץ, זורקים אותו. אבל הוא מחובר, אצלי הוא מחובר. זהו, הוא פתח לו. אז אני חייב לפתח את המחסן, נכון? לא... מכסה, כן. כן, כאילו אני לא יכול לתת לו מכה והוא יפתח. זה ברז אמבטיה. זה אנחנו מדברים עכשיו על ברז אמבטיה. גילינו, כי ההוא, השסתום, זה משהו אחר. צריך לפתוח את החלק העליון, לא? כן. עכשיו אתה צריך לפתוח את זה. לא חייב פה, אחי. נכון? לא, 5 ברגים, כן. 5, 1, תראה לי. 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי. רגע. איפה הוא הבורג? 1 פה, נו. 2, 3, אוקיי. 4 פה, 4, יופי. ו5 זה. איפה 5? הנה 5. מחובר כאילו מלמעלה למטה. עכשיו אתה מוציא את מכסה של הקרבורטור. מכסה קרבורטור, זה הצינור דלק. רק מקווה שאני לא אפיל ברגים. בעזרת השם. 2. תראה לי אם אני שם בצלחת של פה. שעושים פשוט, אם הוא לא נפתח, לשים את זה. זה, אתה מרים אותו, כן. אתה מעביר אותו יחד עם הצינור לפה, לפה. שם אותו שהוא ישר, שלא ייפול לך. אוקיי. זהו, זה הכל. בסדר. רגע. נוציא את הברז? אפילו יש לך פה מקום לשים את הראש. אפילו יש מקום לשים את הראש, כן. דברי אסי, חוכמה. עכשיו שנייה. אין לך, אתה תלחץ. אתה רואה שפה לא יוצא. פה עכשיו, במידה הזה, זה יוצא כי... נכון, כי זה בסדר. כן, כן, זה עכשיו בסדר. אנחנו עכשיו אומרים אתה שאם זה שמת, סתום- אין. או שנופלת טיפה 1, 2. זהו, זה זה יודעים, הכל. זה סתום. אז זה... מוציאים. להוציא אותו, אפשר להוציא אותו עם היד, פשוט לנסות, דבר ראשון. אתה לוקח, הנה, זהו. יצא לך. בוא נראה זה לי. קרבורטורים. תביא אותו שנייה. כן. זה הברז אמבטיה. כן. עכשיו, בדרך כלל הוצאת אותו, הלכלוך הוא כאן. איפה הלכלוך? בחלק התחתון הרחב, כן. אוקיי. בחלק הרחב, יש לך את זה, לכלוך ששם. אז זה אתה, ספור מהקטן. אין לך פה ספרי קרבורטור, אין לך כלום. אם יש, עושים ספרי קרבורטור אוקיי. מפה. מפה, לא ייכנס. זה לא מפה, כן. משנה מאיפה הספרי קרבורטור? לא, עכשיו, הגענו, אין ספרי קרבורטור. לא, אבל אם יש ספרי קרבורטור, אין מאיפה? ספרי קרבורטור, עכשיו. אין. אוקיי. עכשיו אין, נשים אתה, הנה עומד, יש לך אוטו, בכביש אתה באיזשהו מקום, עברת את הרמזור, מצאת מקום, זהו, רוצה לסדר כי אתה צריך לנסוע עוד עד חתונה. מטולה, כן. מטולה. כן. למה? יש בסדר, אין, מרכז קנדה. אין מה לעשות, אין ברירה, צריך להריח את הדלק וצריך, לטעום אותו. דבר ראשון, לכיוון ההוא. שומע עבר, כן? כמו... מאיפה אתה נושף? מהחלק הקטן. מהחלק הקטן. כאילו נגד כיוון. כי הדלק אם לא, בא אתה תסתום את זה עוד יותר. אוקיי. כן, דלק בא מפה לשם, אז אתה להפך. ואותו דבר עם הספרי קרבורטור במידה ויש? כן, בסדר. אותו דבר. עכשיו, עשית, לא עובר. לא עובר. אוקיי, בסדר. מתחיל, תסתכל מפה, אולי יש זה, חתיכה, תסתכל מפה, אולי יש משהו מפה, אין כלום, נכון? אתה
באוטו אתה תמצא תמיד חוט, ברזל. לא, חוט חשמל, נכון? מעביר פחות. מוצאים ממנו זה, חדק. אחד, ואין לך ספרקרברטור, אין לך ברירה, אוקיי. אין כלום, נכון? עכשיו אני... נכניס כמו... כן, סינה כן, קטן, כן, ככה. כן, יופי, ועוד עוד פעם. פעם. כן, תנסה. טעים? עכשיו זה יוצא וזה בסדר. עכשיו זה יוצא, זה בסדר. זהו, ניקינו. במידה שיש לך יש לנו ספרי קרבורטור. יש ספרי קרבורטור, אתה מחבר את זה פה לפה, בקטן. ככה, סוגר עם שתי אצבעות שזה לא יברח, נותן. הנה, אתה רואה, מתחיל לצאת משם. אוקיי. זהו, יש, עכשיו אתה מנסה לכיוון הנכון, אתה רואה, יאללה, משפריץ סבבה, ראית איך יוצא משם? זהו. מחזיר. רגע, איפה אנחנו צריכים? ככה זה בסדר. ככה, איכשהו ככה זה עכשיו. בסדר. ככה זה. כן, עכשיו נותנים 3 בורג, דקות. נותנים מברג ו... תנסה אותו. לא, אבל הוא היה חזק, כן. הוא היה בסדר. לא, בסדר, מה שהיה לא היה ממש טוב, אז אוקיי. אסי, אל תפחד, תן לו דרבה. אני פוחד לתת לו פה בטעות, ואז... לא חשוב, יש לך את המברג, הוא עושה לך הגנה. זהו. הנה, אתה נוגע אותו ככה, אתה תרגיש אותו. בסדר, זה בסדר. ולהרכיב חזרה את המכסה. כן. תזהר אטם, תשים את האטם למקום שלו. לפי החורים. ו... לא, זה, החוץ אתה יכול להעביר אותו למעלה, זה. עכשיו אסי סוגר קרבורטור. הפוך. צריך להיות ככה. איך? ככה. זה נשבר לי, ההברזה של זה. שהתקשרתי אליך. למה שמים לב? שם את המכסה, נכון, אוקיי. עכשיו זה בסדר, כן. יש פה זה, צריך להכניס אותו אחד כן, לשני. ופה יש את המקום שלו. אז חוט. צריך להיזהר שזה... איזה בליטה איפה היא, טולי? סתם שמת אותו לפה, אתה חוט מעביר אותו לכאן. מעל. מעל זה, כן. איפה הבליטה? אתה, הנה, זה של הטורים המקסימליים שמושך פה. אוקיי. בסדר? אתה מביא אותו, הבורג מול זה, נכון? אתה מחפש את המקום. הנה. עד שהוא נופל בדיוק אחד כן. על השני. כן. אז לסגור. עכשיו זה במקום. ולסגור אתה סגרת ככה, סליחה, מספיק. רק רק לחבר אותם. כל בורג שנכנס להברגה בעדינות, לא לקלקל הברגות פה. לאט לאט. כן. מה זה בעדינות? כאילו לא עם אתה כוח? מרגיש שהבורג נכנס חלק, זהו. אתה מרגיש בורג מההתחלה פתח ואתה עושה שם. הולך קצת קשה, תפתח אותו בחזרה. אם הבורג הולך טיפה קשה, לפתוח חזרה, להרכיב שוב. כן. הבנתי. טוב. בקיט של הקרבורטור יש דיאפרגמה? כן. שנייה, אני אביא להם קיט. הם תראו מה זה. זה בורג ראשון? סליחה. לא, לא, זה רביעי עכשיו. אוקיי. מה, יחכה לך ישי? אני יודע. לא טרייקרון. תראה, הוא עומד קצת עקום כאילו. איפה? סתם? אתה מסובב אותו או לא טוב. תן לו סיבוב החוצה, להתיישב. ולהחזיר. זהו ככה, בקטנה? אחרי זה נחזק אותם. אחר כך אני נחזק. רק שם אותם קודם. איפה עוד בורג? הנה עוד פה בורג. בפנים. רגע. עכשיו נתחיל לחזק אותו. ואז אתה מחזק את כולם? כן. בסוף למדתי איך להשתמש עם הג'ק הזה. ברוך השם. מה, שמים את הקפיץ עכשיו? כן.
רגע, קודם פירקנו את הקפיץ? כן, בשביל להוציא את ה... אתה חייב כי זה מכסה, מחובר כן. אחד לשני. אוקיי. מחובר למכסה. זהו. אז הנה, חזר לך הכל למקום. יש לחיים. קפיץ. ואז שמים את המסנן, מחזירים אותו, הכל... מחזירים אותו, מניע ונוסע. זהו, זה פתרת את הבעיה. עכשיו, יש עוד דבר אחד שלא אמרנו, שזה גם כן קשור לדלק, ויכול להיות שאתה תרגיש ריח דלק. זה שנסתם השסתום הזה במצב פתוח. איזה שסתום? השסתום, מה? נו, איך קוראים לו? בית שימוש. ניאגרה, כן. ברז אמבטיה. לא, ברז אמבטיה זה מה שעכשיו... אוקיי. יש את המצוף הזה, אוקיי. אז יש מעליו ברז. נכון? איפה נהיה גרה? אוקיי. כן. כן. אוקיי, כן. כבר צילמת את זה. כן, הבנתי, אוקיי, סבבה. אז זה, נו. זה, סתם במצב פתוח? זה נשאר במצב פתוח, ככה, נגיד המצוף עלה, לא לוחץ עליו. אז אמרת, זה לא אוקיי. סוגר. במקרה הזה אין נזילת דלק מפה? אם הטעם לא טוב נגיד? גם כן, אתה תרגיש ריח ריח של דלק. של דלק, למה? כי המפלס, עובר דלק את עלה זה, לפה. בדיוק. האטם הזה הוא בדרך כלל לא אטם גרמטי ממש, וזה גם לא ממש חייב, אוקיי. שהכל בסדר. אתה מבין? הוא רק אוטם אוויר פה. ואתה רואה, יש פה סימנים כאן, איפה הסימנים צריכים להיות? סימנים בין איפה שהוא פתח ועכשיו סגרנו, המכסה, ברווח הזה, רטוב. פה אנחנו רואים כן, שרטוב ברווח. רטוב. במקרה שהצינור פה לא מחובר ממש חזק, אתה יכול אפילו לראות מפה קצת יוצא לך. לא, זה לא יוצא מפה, זה במקרה השני. במקרה כשנגיד נסגר והמשאבה מייצרת לחץ ואין לו כניסה, אז לפעמים אתה רואה רטיבות פה בצינור. אבל שפתוח, זה מתמלא, הכוס הזה מתמלא עד הסוף, עד הקצה. מלא. עובר את המצוף. מלא, מרים את המצוף ויש פה עוד דלק שהוא כבר מתחיל לצאת מפה. בנוסף לזה, זה סגור, נכון? שזה סגור. המצוף עלה, הדלק ממשיך לעלות, אין לו לאן לברוח, הוא יברח מפה. אוקיי. אתה רואה את הצינור? ואז יש הצפת דלק זה, אז יש לך הצפה. כי הדלק, משאבה, ישר נותנת, הוא יוצא מהצינור ונשפך כמות ענקית. ואיך אתה תרגיש את זה? האוטו פשוט נחנק. עשן שחור. עשן שחור והמנוע עובד קשה מאוד, אתה שומע עשן שחור. יש גם בקפיירים, לא? נכבה, כן, גם בקפיירים. אוקיי. אתה מנסה להניע, האוטו במצב הזה כבר לא נדלק. כן. לא נדלק. לא נדלק, כן. במצב כזה הוא לא נדלק. אז אתה עוד פעם, אתה מרים את הפילטר, אם זה ככה, אתה פה, אתה רואה הרבה דלק, כן, מיד אתה תראה את זה. אז דבר אחד, לא לפתוח, לתת, אם אין לך חוץ מהפטיש הזה שום דבר, נכון? לתת לו, לשחרר אותו. להוריד את המצוף. כן, לתת לו פה מכות ולנסות, אבל כשאתה מנסה להדליק, אתה לוחץ על גז פעם אחת, פול, ככה, ומחזיק, ונותן סטארטר. מה אתה עושה? אתה פותח לו אוויר. נכון? עכשיו, הדלק שנשאר, הוא נשאר. יותר מדי. לא, נגיד עכשיו זה יסתדר. נתתי מכות, זה יסתדר. אבל יש פה דלק יותר מדי. עכשיו, בשביל להניע, אתה פותח לו הרבה כמות אוויר. נותן סטארטר איזה 4-5 שניות. רצוף. לא נדלק. עזוב אותו, שחרר, שיעמוד קצת, שיתאדה הדלק. זה שאני מושך את זה. עובד? כן. אוקיי. הוא נותן לך... אתה פותח כמות אוויר, פתחת, נכון? מפה בזה. כשאתה פותח, המנוע מתחיל להסתובב יותר מהר. כמה שיותר מהר הוא מסתובב, כמה שיותר אוויר הוא לוקח. אוקיי. והדלק. כן, וגם הדלק. יחד איתו, מה לוקח דלק? הוואקום שמיוצר פה בזה, הוא מכניס לך דבר ראשון ככה,
אם אתה נתת גז ככה, אז הוא נותן לך מההוא שראית, מזה. אוקיי. עכשיו, ברגע שאתה פותח עוד, חסר לו הדלק הזה, מתחיל לעבוד שתיים האלה. איזה שתיים? איפה? שתיים אלה, שהם לוקחים... לא, שכחנו הכל, ראית? הנה, זה אתה הכל רואה? מתועד. זה, יש לך פה מעבר 1 ו-2, שהם בתוך הדלק, בפנים, כן? בתוך הדלק. עכשיו, הוואקום שעובר פה, אוויר כל כך חזק, שדרך החורים האלה, 1, 2, נכון? אז זה מחובר לפה וזה מחובר לפה. אז הוואקום הזה לוקח דלק מפה ומשפריץ ישר, בנוסף לזה, משפריץ גם מפה. אז זה וטורים מקסימליים. כאילו אתה פתחת פול גז, נוסע במהירות של 110, 120, זה עובד. נגיד עד 100 זה לא עובד. בגלל זה כדאי לנסוע על 100 כן. וחושת ולא 100. עד מהירות של... מה בגלל זה? צריכת דלק כאילו. עד 100 קמ"ש, רק זה עובד. רק מפה. אתה עובר את ה-100, מתחיל לקחת מכאן קצת, אתה נותן 120, מפה כבר יוצא לך הרבה. זה נוסף. אוקיי. שעוזבים את הגז, מה קורה? סגרת האוויר, נכון? סגרת האוויר. עכשיו, מנוע מסתובב על טורים גבוהים. נגיד אתה נוסע בירידה, במהירות של 90 קמ"ש, עזבת את הגז, אתה מרגיש האוטו מתחיל, כזה בלימה במנוע, אומרים כולם, מלמדים בקורסים. אוקיי. כן, זה לא תמיד כדאי להשתמש רק בברקסים, אפשר להוריד הילוך פשוט. לא, אבל אם אני רוצה לנסוע מהר. בחיפושית אפשר לכבות ולנסוע בלי בירידה. מנוע. אבל מה, תבדקו טוב, זה גם כן, עוד פעם, תבדקו טוב טוב את הסוויץ', כי יש לפעמים, אני מביא פה אוטו לפה, מכניס אותו לליפט, מכבה אותו, מפתח בסוויץ', נכון? אני מעלה אותו למעלה, מתחיל לסובב גלגל, הגה, טריק, הגה נעול. אפילו מה שאתה לא מוציא את המפתח, ההגה ננעל. אבל לנו אין את זה. בחיפושית אין את זה. יש. בחיפושית יש את זה? כן, לך עכשיו, תזיז את ההגה, קלק, זה נעל. כן. זהו, אז אתה יכול לכבות את האוטו, מסוכן. זה נעל לך שמאלה או ימינה או משהו. כן, הוא נועל לך את ההגה, זהו, אתה במהירות של 100, לומדים אין לך ההגה. לומדים לעוף. הלך עליך. קרבורטור. זה קיט קרבורטור מושלם. זה מושלם. זה הגדול. כן, זה קיט גדול, יש פה הרבה דברים. יש פה כמה פעמים. זה כל סוגי הקרבורטורים. אטם של הקרבורטורים כמו שלו. כמו שלי? זה מתאים לי? זה של הווריאנט. אפילו את זה יש. בדרך כלל לא נותנים את זה, לא? כן, זה קיט מושלם. אתה רוצה למכור אותו? באמת. לא, אצל יהודה. אצל לינקר, כן. יש לו. אצל לינקר, כן. אז היה לו את ה... אז חיפשתי זה את של יופי. זה של למה? 1,600, החורים שונים. זה. חורים שונים. של 600, כן. רגע, תעשה סדר קצת. בחלק יש מה חור, של מה, בחלק אין אנטולי? חור. זה של 1,600, זה אוקיי. 34 פיקט 3, זה גם כן של... של 1,600? של 1,600, כן, למטה. נו. זה של... זה הדיאפרגמה. זה גם של 1,000. כן. זה של 1,300. שלא ילך לאיבוד. פיקט 3, 31 פיקט 3. אוקיי. זה מה עכשיו? גם כן. 9.25. זה גם כן. זה שלו. זה 30... זה 30-28? 28, רגע, 30. תראה לי את זה רגע. 30-28, מה שאני ואביעד צריכים. אני לא יודע אם יש לי כמו שלך. לא, אצלך זה... אצלי זה 30, אצל אביעד זה 28. כן, אצלך זה 30, אצלך זה חדש, נכון? רגע. 33. אז גם תראה, לי זה מתאים יש 30 וזה מתאים לו, כן, זה שלך. זה מתאים שלו. לשלי. זה קרבורטור כמו שלו בדיוק. אצלך 30, של אבל זה אביעד. כמו 31. אוקיי. זה שלו. זה מה עוד יש לנו? דיאפרגמה. רגע, נצלם לאט לאט, שיהיה מה ברור. שמעת רוצה. דיאפרגמה, אוקיי. כן. ומה עוד? זה של הווריאנטים.
וריאנט? שתי קרבורטורים. זה לא מתאים לנו? כן, זה לא מתאים לנו. אוקיי, מה עוד יש? זה אתם התחתון אתם של 31. זה מתאים לי? כן, כן, אוקיי. כן. הנה, יש גם זה. מה זה? למדוד את המפלץ של הדלק, כן, בפנים. נו, למה אבל? ואם זה גבוה... אפשר לכוון את המפלס דלק בפנים? אפשר. מה עוד? אפשר, עכשיו אני אראה לכם איך אפשר לנקוד. זה שייבה שלו, זה... זה של מה זה העגולים הקטנים? זה שייבות של הבורג למטה, זה. האלה הקטנים שראינו, זה אחד לפה? כן, כן. והשני ל? השני, בורג. אחד לאן שהראית, והשני? כן, זה אחד אז כנראה שמו שתיים. אוקיי. סתם. עכשיו, פה יש לנו זה. שסתום, כן. שסתום דלק של ניאגרה? ניאגרה, כן. יש שתי שייבות. שייבות ל? שזה בא מתחת לשסתום. אוקיי. שתי השייבות של השסתום. בעוד. שנייה, אני אפתח. נכון. מוצאים את השסתום. מתחת, פה יש שתי שייבות, נכון? אוקיי, שניהם אותו דבר? אחד, שתיים, כן. אחד, אוקיי. שתיים. עכשיו, זה, בשייבות האלה... זה מכוון את המפלס? כן, אפשר לעשות מפלס. נגיד עכשיו אתה מוציא שייבה אחד, זה יותר גבוה. המפלס יהיה יותר גבוה. כן, אתה מוסיף, המפלס יהיה יותר נמוך. וזה משנה משהו? משנה בצריכה? כן, כן. מה זה, איך זה? אם יש מפלס דלק יותר מדי, יותר מדי גבוה? אז הצריכת דלק יותר גבוהה. גבוהה? כן. הצריכת דלק... זה עובד על הלחץ של הבריכה, לא כאילו... כן. תמיד. להרכיב... שתי שייבות. לא, תלוי, צריך לדעת. לפעמים אתה שם שתי שייבות וחסר לך. אתה נוסע בעלייה, אתה מרגיש חסר דלק. אוקיי. הבנת? אז... להוריד לך. זה... איך אני יודע? איך אני אפשר לראות את זה? בשביל זה הסרגל, אז אני יכול... כן, כן. אני יכול להניע ואחרי זה לפתוח שוב ולמדוד את הגובה? לא, אפשר לא להניע, אפשר פשוט לקחת דלק עם הצינור, כמו שעשינו בקבוק. קרבורטור סגור במקום ישר, אתה שם, הוא נכנס לפה כמה שהוא יסגור. נכון, נכון. הוא סגר, נגיד מלא, דקה עשית את זה, זה יתמלא. אוקיי, תפריד את הצינור הזה, תוריד את המכסה, כן, אתה לא חייב לסגור אותו ממש, אתה שם את המכסה, שם שתי ברגים, סוגר אותו, נותן לו זה, פותח את שתי ברגים, מוציא את המכסה, אתה רואה כמה יש... וכמה צריך להיות? אני לא יודע בדיוק כמה צריך לבדוק, אולי פה רשום, בזה. אני מאמין שאם יש לסרגל. זה הוראות? מה זה? זה באנגלית? כן, זה באנגלית. תבדוק, תסתכל. הוא לא אומר לי שצריך לעשות בכלל כיוון בזה. made in linker. זה מה זה? זה שלו. זה אני יכול לתת לך מתנה. תראה לי רגע, שנייה, לפני שאתה מקבל מתנה. מה זה הדבר הגדול הזה? זה של האוויר, לא? של הדלק. של הדלק? כן, של קרבורטור שלך של הדלק. זה גדול, לא? לא. בצד, זה של אביעד. רגע, זה מה? של דיזה האוויר. זה גומיה של דיזה אוויר, תביא שנייה. זאת גומיה דיזה אוויר. כן. אוקיי. מה עוד? זה שסתום, זה כיוון דלק. כיוון דלק? כן. אחד חדש. הוא יחד עם גומיה, עם הכל. והגומיה שלו? זה גם כמו שלי? לא, זה לא כמו שלי. לא, לא, זה כמו... אוקיי. זה מתאים ל... איזה קרבורטורים? זה מתאים ל-1600. ומה עם 30-31? זה לא מתאים. אז פה מתאים רק את הגומי. אוקיי. אתה מוציא את הגומייה מפה ומעביר אותו לשלך. לשלי, אוקיי. אוקיי? כי זה הברגה של 34 לא מתאים. אוקיי. בקיטים הפשוטים אין את... אין... זה של האוויר. של הדלק. של הדלק. כן. אין דיזה הזאת שזה, אבל יש את הגומייה הקטנה וגומייה גדולה. בסדר. מה עוד יש לנו? מה יש עוד לנו? וזה של זה, של... נו... איך קוראים לה? של צ'וק. איפה זה מתחבר בצ'וק? זה... עכשיו... זה שאתה רואה? זה מתחבר, איפה? זה.
זה הדיאפרגמה. נכון, אמרת את זה שיש את זה רק בקיטים שמחזירה- הגדולים. כן, כן. איפה זה? רגע, זה נמצא פה. ואיך מפרקים אותו? מפרקים את 3 ברגים. שלוש הברגים, אוקיי. 3 ברגים, הנה זה יושב פה, על 3 ברגים האלה, זה יושב בפנים, זה הקצה שלו. וזה הצד השני שלו? כן, רגע, זה הצד... זה. וזה מה זה? זה לא מחליפים. כן, זה מה שקורה. זה של הסלילים, נכון? עכשיו צ'וק סגור, נכון? סגור גרמטי, נכון? עכשיו אתה נותן גז. נותן גז ברגע שהמנוע עובד ככה. על טורים סרק, עינת אותו, הוא קר. הצ'וק סגור, נכון? עכשיו אתה מוסיף לו גז, אז יהיה לך הרבה דלק. אין אוויר, אוויר לא נכנס. אז מה שקורה, הנה יש פה חור, שהוא עובר דרך אטם. האטם שיושב פה, הנה החור רגע, שלו. זה האטם? לא, שנייה. לא זה. אוקיי. זה איזה קרבורטור זה? זה, אתה רואה? הוא בדיוק מול זה. עכשיו הוא ממשיך. זה קרבורטור 3031. הנה הוא, אתה רואה? זה החור שהוא מחובר לזה. זה היציאה שלו. למטה. כן. אז הוא מושך, הוואקום שיש לך פה, אתה נותן גז, אתה מרים ואקום. אז ואקום הזה מושך את הדיאפרגמה. עכשיו, אתה רואה, במצב כזה, זה סגור, זה נוגע פה, איפה נוגע? זה נוגע פה, הוא בפנים, בתוך הזה. עכשיו, כשהוא מושך, הדיאפרגמה מושכת את זה לפה. איפה הדיאפרגמה? מושכת? בפנים. אוקיי. הדיאפרגמה מושכת, זה זזה כאן, אוקיי. בוואקום. כשהיא זזה כאן, אבל זה קבוע, לא? מה היא עושה? מקפיץ? זה זז, אתה רואה? אוקיי. נכון, עם הקפיץ שלו. בסדר? אז ברגע שזה ככה סגור ונתת גז, שמת גז, זה מושך, וזה פותח את האוויר פה. אוקיי. תסתכל. זה עכשיו סגור, נכון? עכשיו נתת גז, הוואקום מושך דיאפרגמה מושכת את הפין מושך את הזרוע פותחת את הקלפה הזאת. אתה רואה? אני לא איתך. זה קורה עכשיו, בבוקר, קר. לחצת על הגז, נסגר. הצ'וק נסגר לבד, צ'וק אוטומט. נסגר ככה, נכון? כן. ואתה לא רוצה לחכות עכשיו שיתחמם האוטו. נוסע, איך תיסע? אין לך אוויר, נכון? אין לך אוויר. אז הוא לבד נותן לך. זה מכוונת, אוקיי. כן. אוקיי. הוא לא פותח אותו עד הסוף, אבל הוא לפחות ייתן לך שאתה תיסע. תתחיל לנסוע. אוויר שאתה נותן, הוא יפתח אותה קצת לבד. רגע, אם זה לא עובד אז זה גם יכול כן. לנסוע? זה בארץ ישראל, יש אולי 10% מהחיפושיות שזה שלם וזה עובד. שזה שלם ועובד. כי הדיאפרגמה הזאת זה בא בקיטים בודדים. בגלל הדיאפרגמה, אם אני אחליף זה יעבוד. כן, בגלל שהדיאפרגמה קרועה הזאת זה לא עובד, לא קיים, ואנשים גם לא מחליפים את זה. אנחנו נחליף. אין להשיג, כן. אנחנו למה? הנה, נפסיק. זה אמרת ממנה, לא? זה מלינקר, אבל צריך לשאול אם יש לו. זה קניתי אצלו לפני... לזה קוראים דיאפרגמה? של הצ'וק אוטומט. בדיקה אם זה תקין או לא תקין. כן. נו. ככה זה, נכון? זה עכשיו במצב סגור. אין לך ברירה, חביבי. אתה לוקח. טעים? איפה? לשאוב? כן. אתה לא זז? לא ראיתי מה אתה עושה. אתה לא... הנה, זה ככה. איפה אתה נושף? זה ככה. זה הוואקום נכנס לפה, נכון? מפה. מושך אותו. אני לוקח. מושך. נפתח. נו, נפתח. ואיפה רואים שהוא נפתח? פה אתה רואה. הקלפה עולה. נפתח? רגע, כן, נפתח. תעשה עוד הפעם? נפתח, אז זה עובד. תעשה עוד הפעם שנייה רגע שנצלם את זה? הבנתי. זה הבדיקה. רגע. הוא עושה ואקום עם הפה ורואה שזה זז. אם זה זז אז זה עובד. זהו, אבל זה זז ממש בקטנה. זהו, זה מספיק. יש אוויר? אז אין לך דיאפרגמה. אוקיי, אז זה צריך להיות עם לחץ ואז שזה זז. כן. לשאוב. לשאוב. זה. כשאנחנו פותחים את הדיאפרגמה. חלק השמאלי של הצ'וק אוטומט. אוקיי. תוציא את המקצה כזה. אז אתה רואה את זה. איזה מכסה זה? איפה זה פה? איך אני... מה?
מה זה המכסה הזה? זה? אוקיי. זה אנטולי? כן, כן, זה. זה להוציא, אחד, שתיים. אתה לא רוצה לפתוח את זה, אז מה, אתה לוקח את זה. את מה לוקחים? לוחץ על זה? כן, כן. אתה סוגר אותו עד הסוף. לוקח את זה. סוגרים את הקלפה עם האצבע עד כן. הסוף. פה אתה מחזיק, פה ושואב. ומה עושים? אתה שואב, שואב. ואתה תרגיש הנה, תסתכל. שים אצבע פה. אני צריך להרגיש אם יש התנגדות של הזה. יש? הנה בוא, ישי, תשלם מפה, הקלפה נפתחת מהוואקום. תשים עוד הפעם? היא סגורה עד הסוף, ושהוא שואב והיא מתחילה להיפתח, ואז אתה רואה שזה זוז. תראה, כן. פתח לך. אבל זה גם אנחנו רואים את זה מפה. כן, נכון, במקום לפתוח אתה יכול במקום לבדוק המצב עם הזה. זה. במקום אתה לפתוח אז אנחנו רואים את זה ישר מפה, את הקלפה. באנו בבוקר, יש סטארטר, לא נדלק. מת לגמרי. אתה לבד לבד, הנה, מישהו לעזור. תתחיל לחפש. אנחנו רואים שיש דלק במסנן. יש דלק במסנן. אוקיי. זהו. תבדוק לי ניצוץ עכשיו פה. אתה תתחיל דבר ראשון, כן. דבר ראשון, תוודא שיש חשמל, שחשמל מגיע. זה פה? זהו, זה נכון. אתם לוקחים את הפלוס? כן, מחבר אותו, אתה שומע את הקליק, שומע באוזן, לא צריך להרגיש, זה סימן שחשמל יש. אוקיי. רגע, אתה מוציא אותו, ואז... זה המגנט של מה? של של דיזה חשמלי. זה מה שעושה לך את זה. ברגע שאתה מחבר מנוע, נכון? נכון, חוסך בדלק, שלא ייקח עוד. כן, שלא ייקח עוד דלק באותו רגע שהוא מסתובב באנרציה, כן. אוקיי. לקחנו, חיברנו בחזרה, שומעים את הקליק. את החוט השחור. אנחנו בודקים שיש לנו... בטוח שיש פה חשמל שמגיע לקויל. אוקיי, בסדר. אוקיי? מאוד. בסדר. עכשיו... רוצים לראות אם זה יוצא מהקויל. כן, לא חשוב. אפילו אל תיגע בשום דבר. אתה ראית שיש פה חשמל, עכשיו ניצוץ. יש או אין? הניצוץ בודקים בכבל המרכזי שמגיע לפה, נכון? לפה. מה נעשה? אין לך אף אחד שייתן לך סטארטר. נכון? אתה צריך לסובב מנוע בשביל זה. בשביל ש... מה עושים? סובבים עם היד ומקריבים את זה לברזל. ככה, לא? לא, בסדר, תקרב אותו. אין כלום. לא יהיה. לא יהיה פה שום דבר. אז רגע. סובבים עם היד ומקריבים. פותחים את המקצה. שמים אותו בצד. אוקיי. מצים את הרוטור. נכון? אוקיי. מצית את הרוטור. מקרב את זה לפה. דבר ראשון, אתה מסובב את המנוע, אתה יכול לסובב אותו ככה. למצב שפלטינה סגורה. באיזה מצב? עוד הפעם. שהפלטינה סגורה. כן, פלטינה סגורה. אוקיי. אתה רואה? מגעים סגורים, נכון? יש מגע. בין זה לזה. כן, יש מגע. מקרב את זה לפה, לוקח מברג, אל תיקח בברזל. אוקיי. תקבל דרבה. לא נורא, 12 וולט. בסדר? פה. נכון, לא הרבה. בזהירות. פה יש חשמל. פה יש חשמל. בזה. בחלק הזה יש חשמל. יש חשמל כל הזמן. פה אין חשמל. פה יש חשמל. החשמל עכשיו מגיע לפה. אתה לוקח מברג פה לחלק הזה. נוגע לפה. איפה? מפריד. אוקיי. מפריד. עושה רווח. תעשה עוד פעם? אני לא כל כך רבה. תסתכל. זה המגע שזזה. מגע שזזה. אתה מקרב את החוט לשם. מפריד? מפריד. ברגע שאני אפריד יהיה ניצוץ? ברגע שאתה מפריד יהיה לך ניצוץ. לא, זה לא סגרנו אותה. עכשיו הצתה אלקטרונית, איך אנחנו בודקים? שימו מזה, קצת מכניקה. כן, אתה מקרב אותו לפה. נו. אתה מקרב אותו לפה, ואין לך ברירה, אלא לסבב את מה לסובב? אוקיי. את המנוע. לסובב את המנוע? פה במקום להפריד אתה מפריד ופותח עם כן, הסיבוב. כן. אתה רק עם הסיבוב, זהו. אבל הנה, אין, לא שמעתי כלום. כי אתה לא רואה. כן, פה מגע. צריך לחתוך או... זה לא זז, סליחה. אבל בעיקרון אני צריך לראות את הניצוץ. כן.
אסי, בוא תסובב רגע. לא, לא. אני אין לבד. אסי. כן. אסי לא הגיע. הנה, עכשיו אתה, יש לך את החוט שאתה רואה אותו. הצתה דלוקה אצלך? כן. אתה מסובב את המנוע. כלום. זה אני סובב. סובב לו. תראה שזה באמת עובד שם. הנה עובד, כן. חלוק. אוי, זה כאב. דיר באלק. כן, אני אעשה ככה. לא לעשות בעיות. קיצר. מה, יש לך איזה סוויץ' סודי אולי? שסגרת אותו? נכון. נו, נו. תיזהר. רגע. זה קשה ככה. האוטו שלי מקולקל. די חזק. אוקיי. וזה. פותחים, סוגרים, הכל בסדר. אין לו שום בעיה. זהו. אוקיי. ברגע שזה על הבליטה, זה פותח את זה הפלטינה? פותח, כן. אוקיי. אז לא משנה אבל איזה בליטה. לא משנה, בסדר. כולם אותו דבר. טוב. כולם אותו דבר. עכשיו, עשית את זה, עוד פעם, אתה לוקח גריז, ואתה שם על כל על הציר? חתיכה, כן, על בליטות. על הבליטות. על הבליטות. על הבליטות אתה שם את הגריז. בשביל יהיה חלק. לא ישחק את הפלסטיק, זהו, זה יש לך. לוקחים את החוט, מחברים אותו למגע לא של לשכוח. כניסה חשמל. כן, זהו, דיסטריבוטור מוכן להרכבה. אוקיי. בסדר. לוקחים רוטור, איך רואים שהרוטור בסדר? מנקים אותו, הוא בסדר, אין לו שום בעיות. לא שבור או... אבל את זה לא עושים שבור, עם נייר זכוכית מנקים את הברזל שלו? כן, אפשר לעבור עם נייר זכוכית. נייר זכוכית? במגע החיצוני. רק החיצוני? זה, אוקיי. זהו, זה הכל. איזה רוטור זה? יש כמה סוגים של רוטור או שזה רוטור אחד? יש, לא, יש זה ויש... זה איך הרכבה שלו? רק אין הלבשה? לו, יש לו את ה... אתה רואה? אוקיי. ויש פה חריץ. אהה. אז אם אתה שם, נגיד, החריץ הזה הוא בדרך כלל מול מול הברזל מול החיצוני. האף שלו, כן. אתה מכניס אותו ככה, הוא לא נכנס. נכון, אז אתה לוחץ אותו, לחיצה, כן. וסיבוב, אוקיי, והוא נתפס. נתפס. אם הוא נשאר נכנס בחוץ, למקום. המכסה לא נסגר. חזרה, הוא נכנס לאותו מקום. אוקיי. אם זה דיסטריבוטור שלך. בלי לסמן, בלי שום דבר. כן, אתה מכניס אותו, מסובב את הרוטור, הוא לא נכנס. אז מסובב אותו 180 מעלות, לא נכנס. הנה. זהו, הוא נכנס למקום שלו. מה זה המקום שלו? הנה, נגיד עכשיו, אתה רואה, יש פה רווח, נכון? אוקיי. זה הדיסטריבוטור לא נכנס, אתה מסובב את הציר עד שהוא, הנה, הוא אוקיי. עד שהוא קופץ קפץ, פנימה? כן, הוא בסדר. קפץ, המזלג ההוא, יש לו רק מצב אחד, הוא נכנס, זהו. אוקיי. לוקח את החוט, איזה חוט? מאיפה הוא יוצא? חוט זה של מה שפירקנו. הדיסטריבוטור של הקבל, אוקיי. כן, מעביר אותו, ככה שהוא לא יפריע, שם. מתחבר ל... הוא מתחבר למינוס, כן, של הכהל. זהו, מחבר אותו. זה המינוס של הכהל, אוקיי. כן. סוגר את המכסה. המכסה יש פה גם, אתה רואה, יש פה חריץ ויש פה נסגר רק בליטה. בצורה כן. אחת. גם כן יש לו רק מצב אחד. אתה מלביש אותו מסובב, שהוא לא מסתובב, אז הוא במקום, סוגר אותו עם הקליפסים. זהו, עכשיו צינור אתה צריך, לא אפשר. זה הצינור של הוואקום? כן, צינור של הוואקום. מכניס אותו בחזרה. עכשיו, זה משנה איך אני... זה כן, זה ההצתה, זה כיוון הצתה. וזה אתה זה מה מצוין את ההצתה שמיקי עשה לי עם בזה. עכשיו, זה לא לשכוח. מה זה? זה החוט אה. שלה. חוט מרכזי. זה. זה בין הכהל לבין הדיסטריבוטור. כן. זהו. עכשיו, במצב כזה נגיד,
קשה לך עם T10. אפשר לעשות זה עם מפתח 10 רגיל. כן. אז אתה יכול לסובב את הבורג עם מפתח רגיל, ככה. אוקיי. עכשיו, כשפירקנו אותו היה מפריע לנו, זאת אומרת זה היה פה. זהו, שמים אותו כאן, בערך על סוגרים קצת שזה נתפס אבל אפשר לסובב אותו, תן סטארטר. ואז עושים את הכיוון הצתה? עכשיו, אין אקדח, אין שום דבר, נכון? גם לא ממש צריך אותו בחידושים. אתה מסובב אותו, זה לכיוון הזה, הרוטור מסתובב ככה, נכון? כשאני מזיז את הדיסטריבוטור לפה, נגד כיוון שעון, אז אני מקדים את ההצתה, נכון? אני מתחיל לסובב אותו קצת נגד כיוון השעון. הטורים תמיד עולים. טורים תמיד עולים. אתה מסובב אותו עד שאתה מרגיש שהנה המנוע מתחיל. רגע, תעשה עוד הפעם שהמנוע מטייף? מה? תעשה עוד הפעם שהמנוע מטייף? אוקיי. מקדים אותו, זה מוקדם. מאוד מוקדם כבר. אתה מחזיר את הדיסטריבוטור בחזרה. תראה, אתה עכשיו עושה אותו מאוחר, הטורים יורדים, הוא מתחיל לעבוד גם כן לא יציב, הולך להתכבות. זהו, הגעת למצב הזה, אתה מקדים אותו עוד פעם בחזרה, צריך לעבוד חזק, מגיע עד למצב שהוא עובד על טורים די גבוהים, יציב, לא רעד, לא שום דבר. זהו. ככה זה טוב? ככה, כן, ככה אתה משאיר אותו. ותוך כדי נסיעה אני עושה לו איחור הצתה שאני שומע בקפיירים? מה? כשאני שומע בקפייר אני עושה לו איחור הצתה? לא, בקפיירים זה מאוחר. צריך להקדים. להקדים. כי כשאני שומע בקפייר אני צריך קידום הצתה. כן, אם אין לך תקלות בדיסטריבוטור. אוקיי. בדיסטריבוטור יכול להיות, אם יש לך חופש בדיסק, אוקיי. כמו שראינו, הדיסק הזה, כן, יש חופש, יהיה לך בקפיירים. למה? כי הוא משנה את הרווח לבד. אוקיי. הרווח יותר מדי קטן, יעשה לך בקפייר. ואם אני שומע צלצולים, נקישות כאלה קטנות? צלצולים של דטונציה? כן. כאילו טיק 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 טיק. כן, צריך ברגע שאתה לוחץ גז, כאילו נותן לו... בעליות בדרך כלל. כן, צריך אחורה. איחור הצתה. כן. הבנתי. טוב. 100 קמ"ש? נחבא, כן, נחבא, המנוע נחבא. זהו, נחבא. זהו, שמת וילקר, שמת בצד. מה מתחילים תמיד? דלק. מהצתה. לא. לא? אם הדלק לא נעצר ממש מכה אחת, אתה נוסע, פתאום נסעת הכל בסדר, הוא מתחיל לקרטע אבל? לא לקרטע, לא שום דבר, פתאום נחבא המנוע, אתה שומע, נחבא, מה זאת אומרת נחבא? אתה נוסע 100 קמ"ש, הוא באינרציה יש, אבל הוא כבר אין, פתאום אין, זה תמיד בעיה של חשמל. אין, דלק לא יכול לתת לך... לא בפעם אחת, הוא לא יפסיק בפעם אחת. הוא מכה אחד לא יפסיק לך אף פעם, הוא מתחיל לעשות לך משהו. אם זה מכה אחד, זה בעיה בחשמל. תמיד, אל תחפש דלק, תתחיל מחשמל. תמיד. מכה אחד נעצר לך מנוע, זהו, זה רק... זה לא נותן לו הצצה כל הזמן. כן, זהו, זה נפסק חשמל, כי הפסקה חשמל זה פתאומי, זה סתם. אם יש משהו, חלוס, אין חשמל, מיד אין לך... אנטולי, חכה רגע, אני מחליף קלטת.